טוב, נכנסנו לישורת האחרונה. אין יותר חגיגות של ארבעה משחקים ביום. ראינו הפסדים מסמכים מצד אחד וניצחונות משוויזים מהצד השני, אבל הכי חשוב שיש לנו עדיין את מסי. וכפי שזה נראה, כל קוביות המשחק מתחילות להתחבר לתמונה אחת ברורה של פרוש. תסכימו איתי? אולי. מתקתקים מונדיאל. מתחילים. ברוכים השבים למתקתקים מונדיאל. אז הנה אנחנו מתקרבים לשלבי רבע הגמר, וכבר אוהדי הכדורגל הבטיחו לעצמם מפגשי ענק בין הולנד לארגנטינה וצרפת מול אנגליה, וזאת רק ההתחלה. מבחינת הארגנטינאים, תהיו בטוחים שעד רבע הגמר הם חגגו מלא, כי אצלם כל גול זאת חגיגה משמיים, והם פשוט מתחילים לאבד את עצמם לדעת לכמה רגעים, וכשזה קורה באצטדיון או בבית זה מאוד נחמד. אבל זה יכול להיות בעייתי במיוחד בשדה התעופה של בואנוס איירס. שם בזמן השערים קורים דברים מוזרים כמו סבא, שנפרדים ממנו בפעם האחרונה בגייט, רגע לפני שהוא עולה על הטיסה. או בודק ביטחוני שדואג לביטחון הטסים. אבל מה לעשות שיש גול? אין על בדיקה. איך אפשר לוותר על בדיקה? תחשבו למשל על הכוונים במונדיאל. איך החיים שלהם נהיו קלים יותר כשיש את הבדיקה הנוספת של עבר. וכך, הסיכוי שלהם להכריע משחק עם טעות גורלית כבר לא כל כך קיים, והיית מצפה מהם שיוקירו תודה. אבל דווקא, הכוון הקטן, כווני, הוא פחות מתחבר למערכת. טוב, קוואני לא אימץ את עבר, זכותו, וההורים של הילדים האלה היו מעדיפים שהם לא יאמצו את התספורת של רונלדו ממונדיאל 2002. כל אחד והבחירות שלו. אוקיי, אז עדיין נשארים ברזיל, שם נאמר הבין שהוא חייב לחזור מהר, כי בינתיים הכפיל שלו עושה לו בושות בעיר. ואיך ניתן לזהות שמדובר בכפיל ולא בנאמר? לפי המכנס. אז אחרי הבושות האלה, נאמר חזר ליציע במשחק מול קמרון כדי להראות מי הנאמר האמיתי, ואפילו חילק חולצה לאוהד. תגיד, נאמר, מה, אתה לא יודע שאסור לחלק חולצה לאוהד בתוספת הזמן? זה נחס! ומהנחס נעבור למזל, אורי רייך ופינת הבורסה. אורי, רציתי להגיד מנחס לנחס, אבל ראית שיניתי בשנייה האחרונה. ברגע האחרון. כן. כן, טוב, אנחנו עוד נגיע לנאמר בפינה שלנו הפעם. אני לא מתכוון לגנוב את הפינה לאלמוג, גם היא תהיה, אבל גם אני אדבר הפעם על מה שלובשים השחקנים, המדים, הנעליים, ובעיקר החברות שמייצרות את המדים ואת הנעליים האלה. קודם כל, מדים. נתחיל עם זה. בגזרה הזאת, אתה יודע, מתוך 32 נבחרות שהפעילו למונדיאל, נייקי היא זאת שמוליכה, עם חסות ל-13 נבחרות. אדידס אחריה עם קצת יותר מחצי, 7 נבחרות, פומה עם 6, אלה הנתח המשמעותי. ואחרי זה אנחנו רואים ברשימה עוד 6 חברות שונות וצנועות יותר.
יותר שנותנות חסות לנבחרת אחת כל אחת. אגב, אף אחת מהשש האלה לא שרדו את המונדיאל, וגם פה צריך להגיד, נייקי מובילה עם 7 נבחרות שעדיין בטורניר, אדידס עם 3, פומה כרגע רק עם 2 נציגות. אבל איך זה, איך זה בא לידי ביטוי מבחינת כיבושים? זהו, אז נדבר על נעליים, כי נעליים זה עולם אחר. נבחרת יכולה להיות עם סט שלם של חברה מסוימת, הנעליים זה חסות נפרדת שכל כדורגלן סוגר לעצמו, גם פה נייקי ואדידס ופומה מובילות, אבל אנחנו בדקנו ושים לב, עם אילו נעליים, עם איזה חברת נעליים, כובשים הכי הרבה שערים במונדיאל הזה. אז נייקי גם פה ראשונה, 69 שערים, אדידס 37, פומה 20, ניו בלנס 5, יש גם את מיזונו עם 2 שערים, אבל אם עד עכשיו אמרנו נייקי, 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 לא הכל ועוד אצל נייקי, גם בחרנו בגרפיקה הזו בכוונה בתמונה של נאמר. כי נאמר לפני 2 עזב את נייקי לפומה, מה שהופך אותו אגב לכדורגלן שמרוויח הכי הרבה כסף מחסות נעליים, 24 מיליון דולר שהוא מקבל כדי ללבוש נעליים של פומה, הוא חוזר בדיוק בזמן נגד דרום קוריאה כדי לנסות ולכבוש את השער הראשון שלו במונדיאל עם נעליים של פומה, ומי שינסה לעשות את זה עם נעליים של נייקי הוא חבר שלו, ויניסיוס, רק שלא בטוח שויניסיוס יישאר בנייקי, אולי גם הוא יעזוב לפומה, כי הבוקר מתפרסם שויניסיוס מאוד לא מרוצה מהיחס שהוא מקבל מנייקי, יש לו שם חוזה עד 2028, אבל עורכי הדין שלו... למה הוא רוצה? מה, הביאו לו קפקפים במקום פסקים? לא, אבל לא הביאו לו דגם חדש, לא שמו אותו בפרונט בקידום לקראת המונדיאל, יש לו חוזה עד 2028, והוא מנסה להשתחרר ממנו, ומאוד יכול להיות שאחרי נאמר, גם ויניסיוס לא יהיה בנייקי. בכל מקרה, היום הוא ינסה לכבוש עם הנעליים של נייקי, במונדיאל הבא, כנראה שזה... אבל אני מבין לך בגדול שנייקי ואדידס הן הנבחרות, החברות המובילות במונדיאל הזה. אני חייב להחזיר את זה אלינו. פומה עושה קולות. מי הספונסרית של נבחרת ישראל? פומה. פומה. עושה קולות, אתה רואה, הולכים על הגדולים ביותר. נאמר, נבחרת ישראל, אולי בתור הצלחה, הנבחרת צריכה לשנות את הספונסר לנייקי ואדידס, שם הסיכויים יותר טובים? לא הייתי בונה על זה. לא היית בונה על זה. אוקיי, אורי, מה לגבי מלפפונים? ממפיס. ממפיס, שמבקש שלא יקראו לו ממפיס דפאי, אז אנחנו נשאר עם ממפיס, פתח את החגיגה של הולנד, צריך להגיד, נגד ארצות הברית, ולמרות שהוא כדורגלן מצוין, יש סיכוי מאוד טוב שהוא יחליף קבוצה בינואר. קצת רקע, הוא הגיע לפני 1.5 שנה לברצלונה, בהעברה חופשית, אז הוא היה שווה 45 מיליון אירו לפי טרנספר מרקט, הגיע כדי לשחק ביחד עם מסי, מסי עזב ברגע האחרון של החלון, ממפיס התחיל טוב, הקבוצה לא ממש, החליפו מאמן, שווי בא, לא ממש מתחבר אליו, ועכשיו נוצרת לקראת ינואר סיטואציה מעניינת. בקיץ הוא כבר היה עם 1.5 רגל בחוץ, בסוף הוא נשאר, אבל מה? חוזרים אחרי המונדיאל, לבנדובסקי מושאל ל3 משחקים בגלל התנועה הזאת שהוא עשה על האף, ממפיס הוא השחקן הבכיר להחליף אותו, מצד שני, ברצלונה צריכה להיפטר מממפיס, גם כי צ'אבי לא ממש בונה עליו, וגם כי צריכה לפנות שכר כדי להתחזק. אז מה שיכול לקרות, זה סיטואציה מאוד מעניינת. השתמשו בו אולי ל2-3 משחקים, כשלבנדובסקי לא נמצא, ואז ינסו למצוא לו קבוצה אחרת, יש התעניינות מאנגליה, יש התעניינות מאיטליה, אבל עוד לפני שהוא יעבור קבוצה, יש לו ביום שישי, במסגרת רבע הגמר, את ארגנטינה של מסי, אותו אחד שהוא רצה לשחק איתו, וישחק נגדו בקרב על חצי הגמר. אורי, כל הכבוד שאתה עוד מצליח להביא מלפפונים, כי זה לאט לאט מצטמצם לך. כן, כן, הם הולכים ומצטמצמים. נראה מה תעשה בתוכנית הבאה. תודה רבה, אורי רייך. תודה, תודה. עם היפני תמיד התהדר שכולם מחכים אותו בתחום הטכנולוגיה. אבל אחרי הניצחון על ספרד, אוהד יפני לא התבייש לחכות את האוהד הסעודי ששאל איפה מסי, אז הוא שאל איפה מורטה. מה? אז החיקוי הזה רץ באסיה חזק, כי גם הקוריאנים הלכו על חיקוי משלהם אחרי הניצחון על פורטוגל עם גרסת איפה רונלדו. טוב, גנגם סטייל, תירגע, כי כל מי ששאל איפה רונלדו, הוא ממציא תרגילים. כן, כן, הכוכב הפורטוגלי לא מפסיק להפתיע, והפעם באימון הוא המציא את מסירת העין העקומה רק עם הראש. האמת נראה כמו מהלך טוב לפוצ'יבולי, וזה בטח יותר טוב מההמצאה הקודמת של קריס, מחזק שרירי הלסת. תגיד לי, קריסטיאנו, תראה מה היפנים מחזיקים עליך.
עדיף שלא תפגוש אותם, ומזל שסינגפור לא במונדיאל, שם בכלל דפקת פרסומת גברית. שופי? ורונלדו ישחק מחר בשעה 9 מול שווייץ במסגרת שמינית הגמר, אבל עוד קודם ב-5 מרוקו יפגשו את ספרד, ואנחנו נפגוש עכשיו את שמואל מזרחי. שמואל השמוליק, מה שלומך? מצוין, שלומם של אוהדי מקסיקו, קצת פחות. אנחנו יודעים שאוהדי מקסיקו הם אולי הסגנוניים, הכי מיוחדים, צבעוניים במונדיאל, אבל אחרי ההדחה שלהם הם לא נשארו אדישים, שברו טלוויזיות מסקים, כמו בכתב ויראלי הבא. מסקים. לדקור מסך עם סכין עוד לא ראיתי. כן, כל הרשת עמוסה בשבירת טלוויזיות, טוב לחברות החשמל הענקיות שמוכרות למקסיקנים. אבל מי אוהדי מקסיקו שכבר כאמור לא איתנו, לאוהדי יפן או ספרד, בדבר אולי הכי מפורסם שקרה בסוף השבוע האחרון, עבר או לא עבר השער המעורר מחלוקת של יפן מול ספרד, ובבית ניסו אוהדים רבים להדגים את המהלך דרך צל, דרך מתיחת חוט. אז נשאל אותך את השאלה המתבקשת, בן, עבר או לא עבר? לא עבר. לא עבר. אתה רואה? אם אנחנו מסתכלים על הדברים מלמעלה, אז זה לא עבר. כן, אבל אם מסתכלים על הצל בזווית מסוימת... כן, אבל אם הכדור היה באוויר, אוקיי? לא היה על הקרקע, אז היית מסתכל מלמעלה, נכון? ואז היית אומר שהוא לא עבר. ברגע שהוא על הקרקע, אז איכשהו זה נותן לנו תחושה בגלל שההיקף למטה עבר. נכון, נכון, נכון. אבל כמובן שבפיפה יצדיקו את ההחלטה שלהם והוציאו משהו שכאילו סתם את הגולל. 100% כשר, 100% לא עבר, אבל טוב, נו, אנחנו נשארנו עם הסרטונים הללו והצל שמהיר או לא מהיר. אבל אם כבר פיפה, אז מביא אותנו לראש, העומד בראש פיפה, לא הוא ז'אני אינפנטינו, שנתן לעצמו משימה להיות בכל משחקי המונדיאל, כולם. גם המשחקים ששודרו במקביל. הוא הספיק, זו קטר, אפשר לסוע עם דרכי גישה לכל מקום, והולך לשבור סי עולם. אולי האדם היחידי בגלובוס שהיה בכל, שישה בכל משחקי המונדיאל. נראה לי שזו פעם אחת אי פעם הזדמנות כזו שאפשר להיות בכל המשחקים במקביל, אם זה היה, אתה יודע, במדינות מאוד רחוקות. אולי יש לו כפיל, חשבת על זה? כמו נעימר? כן, מעניין גם, אתה יודע, איך מקבלים אותו בכל מגרש שהוא מגרש, ומספרים לו, יש לו תקציר, אירועים, הוא מתחבר דרך אפליקציות ורואה את הדקה או שתיים שהוא פספס. אבל בכל מקרה, יש מישהו שהיה בכל משחקי המונדיאל, יש לו להתווכח איתו. כן. נשיא פיפה. טוב, שמואל, יש לך עוד משהו להביא או שאתה רוצה שניפרד ברגעים אלו? ניפרד, אם אתה רוצה, אנחנו נרגן לך עוד איזה שבירת מסך. לא, אני אפרד ממך. יש הרבה, רק תחפש. שמוליק, תודה רבה. טוב, אז שמוליק דיבר על היפנים, אז נחזור אליהם. ברשותכם, בכל זאת, אחת הנבחרות המפתיעות במונדיאל, וחלק מההצלחה שלהם היא באמת השפלת כוכבי על מנבחרות אחרות. כמו שעשו לשחקן המונדיאל, אולי השחקן הכי טוב עד עכשיו, אמבפה. コントロールシュートでここまで100発100中ここは高さ変わりましたねこれ調整しなくてはいけませんああここに来てミスが続きますがまだ焦る動くんですなるべく早く出してくれっていうことなんですねこれ真ん中でやってましたさあ7番と発射されますコントロールはいいんですがちょっと強いかまだ23歳ですフランスの至宝柔らかいタッチ惜しいバウンドの球バウンド要求してますさあバウンドしたボール4メートル上20を狙っていきます、まあ、ちなみにこの最後の的だけはバウンドさせるのは OK になりますわずか20センチの小さな20の的世界一のビッグクラブパリ・サンジェルマンよりまだ23歳世界のエンバペあと1回チャンスもう1回やるかもう1回やるかどうだどうだああボールは上に消えていったאשכרה היפנים הוציאו את השחקן הטוב בעולם לא טוב. וגם אני, קרחתי את זה קצת מגמתי, אבל לא משנה. עכשיו נותר שיקחו שני כוכבי כדורגל לקרב טוטו חרקים. החוקים פשוטים ומגילים, שימו לב. VTR で確認. もうそれ、それはもう話が出ます。ちょっと、どうした? あ、確認!
טעים. ובמעבר חד מחרקים לאלמוג שור ופינת הסטייל. אהלן אלמוג שור, מה חדש בפינת הסטייל? טוב, אז ככה, קודם כל אני מתעלמת מזה שאתה העברת אותי דרך חרקים, אני לא מאמינה, המקום שלי פה הולך ומדרדר. אבל תשמע, בן, היה לנו שבוע סוער, מלא הפתעות, עצב, מתח, שמחה, כעס, צעקות, ואני לא מדברת על המונדיאל, פשוט הייתי במחזור. אז ככה, גרמניה לא עלו לשמיניות הגמר. זה יותר מפתיע מאמא שאומרת, אל תחזיר לי קופסאות. יותר מפתיע מתימני שאומר לך, עזוב, אני אשלם. יותר מפתיע שפתאום אני אגיד לך שבליגת העל משחקים שעריים והפועל בני זלפה. אבל בוא נדבר על מה שחשוב לנו באמת, התלבושות. כי למי אכפת איך הם משחקים, הם לא עלו גם ככה. אז אני הולכת להפתיע אותך, אני אוהבת את גרמניה דווקא. כן, קלאסי. נראה טוב, עיצוב נעים לעין, מושך, ואני לא מדברת על החולצות, אני מדברת על קריסטיאן גונטר, חיים שלי. סתם, באמת אחלה מדהים, אחלה מדהים, נראים טוב, אהבתי אותם. אם הם היו משחקים כמו שהמדים נראים, וואלה, הם היו עולים. אז אני הולכת לתת לגרמניה 5 כדורים מתוך 5, ואתם יכולים ללכת לשחק איתם סטנגה במסדרון חמודים, בזמן שגדולים משחקים על הגביה. לפי מה שאת אומרת, לבוש טוב לא הולך עם הצלחה. לא, לא, ממש לא. השבוע נפרדנו גם מבלגיה ומהמדים המכוערים שלה. מה זה כל השחור אדום הזה? אני לא אוהבת השילוב צבעים הזה, זה מזכיר לי שהייתי בכיתה ו' והייתי מתלבשת ככה, מציירת פנטגרמים על המחברת תושבה בדיוק שהייתי פריקית, ומנסה להעלות את סבא שלי בסיאנס שעשינו מקופסת קורנפלקס. לא התחברתי לזה, אבל אתה יודע יותר מה עוד? מלא השחור אדום, הלהבות האלה בכל מקום, על הגרביים, על השרבו, למה? מה עשיתי רע? זה נראה כמו שרואל שקנית באלת, רק חסר להם לשים שרשרת עם שם של צ'חלה על גרגר אורז. זה לא, לא אהבתי את הדבר הזה, ממש לא. בלגיה, מקבלים ממני 2 כדורים מתוך 5, ובהצלחה בחיים יש לכם אחלה ואפל. לא נעים. אני רוצה לעבור, אבל, לנבחרת שהפתיע אותנו לטובה דווקא השבוע, דרום קוריאה. אנחנו הולכים אשכרה לראות אותם הערב, ואחרי זה לא, נגיד להם ביי. אבל דרום קוריאה דווקא יש להם אחלה מדהים, מדהים בסגנון של קולור בלוק. אתה זוכר מה זה קולור בלוק, בן? למי שלא זוכר, תזכירי בבקשה. למי שלא זוכר, בן, זה אתה, 0 כדורים מתוך 0. תקשיב טוב, קולור בלוק זה צבע אחיד, והם בחרו באדום, צבע חזק, צבע עוצמתי, הצבע של הפנים של לוקאקו, אחרי שהוא הפסיד איזה 80 שערים שיכל לעשות ליד השער, שם ציפי שביט כבר הייתה מבקיעה את זה, נשמה. איך אומר בעלי, זה לא לוקאקו, זה לוקאקה. אז באמת, חוץ מזה היה מדהים, באמת באמת סבבה, אהבתי אותם, אנחנו חוזרים לדרום קוריאה רגע, אדום, נראה טוב, יש להם וייב של להקת פופ קוריאנית, מאוד אהבתי את זה, יש להם, צפויה להם הרבה הצלחה בקרב בנות שחוגגות השנה בת מצווה, אבל מה שפחות התחברתי, הצווארון הזה, השחור הזה, מה? למה? מה זה קשור? נראה כמו עובד בשווארמיה. אתם רוצים להציע לי חומוס צ'יפ סלט? לא מעוניינת, תודה. אני מורידה לכם על זה כדור אחד. דרום קוריאה מקבלים ממני 4 כדורים ומכתבי מעריצות מילדות בשם יאלי. ומי שעוד נפרדנו ממנו השבוע זה מאמן נבחרת איראן ש... יש לי חיבה למאמנים, כן. שבוע שעבר מאוד אהבתי את מאמן נבחרת ערב הסעודית, קראתי לו דדי, לזה אני קוראת דידי. לא, לא, ממש לא התחברתי. הבן אדם נראה כאילו הוא משחק 6 מחוץ לקיוסק. נראה שהוא לא רק נפל במונדיאל, הוא גם נפל בווינר. אני באמת, לבן אדם יש אווירה של מציל בחוף באשדוד שיש לו... ילדים מארבע נשים שונות, אוקיי? מרגיש לי כאילו הוא הולך לכוון אותי בחניה בלי שביקשתי ממנו עזרה. לא התחברתי לזה, אני נותנת לו 2 כדורים מתוך 5 ומלא בהצלחה במזונות. טוב, אלמוג, לפני שאנחנו מסיימים, את רוצה אולי להתנצל בפני המצילים באשדוד? אני מצטערת, מצילים של אשדוד. רק שתדעו שהייתם החוף האהוב עליי בילדות, כי לא היה לי שום חוף אחר קרוב. ואני אוהבת אתכם. ובהצלחה גם, מה זה בהצלחה? כאילו הייתה לנו גם שופטת, דרך אגב. במונדיאל, זה מאוד מאוד מרגש, היא קצת ביאסה אותי במדים, אבל סוף סוף יש שופטת ורואים שאנחנו יודעות לעשות את הדבר הכי הכי טוב שאנחנו יודעות לעשות. הבנתי, אז את השופטת הכנסת ככה על הדרך, בגלל שהכנת רק לגברים ודיברת על גברים. אז בי, נשים לא יסלחו לך על מה שעשית כאן. תודה רבה, אלמוג שור. תודה רבה, בן. ועכשיו חברים, ליחידה שהולכת כך. מי הוא הכדורגלן היחיד בהיסטוריה של המונדיאל שהורחק ביום הולדתו? את התשובות תשלחו לפייסבוק של וואן, ואולי, רק אולי, תזכו בפרס. מתנת? ג'רי לייטס! ג'רי FX קרוסאובר קופה.
סלקום פייבר, אינטרנט סיבי מהיר ועוצמתי. סלקום, איזו עוצמה. LG OLED, טלוויזיית OLED מספר אחת בעולם, במהדורה מיוחדת לצפייה בגביע העולם. מסחר עצמאי בבורסה זה אקסלנט סטרייט. אקסלנט סטרייט, לא פחות ממצוין. נכנסים לאפו לאתר, מזמינים ארוחת נקנגץ מיוחדת למונדיאל, ונהנים ממשלוח חינם. החורף מתקדמים לטיימר בדוד החשמלי, חוסכים אנרגיה ונהנים ממים חמים בדיוק בזמן. תודה לכולם, נתראה בתוכנית הבאה, לא לפני שניפרד עם כתבתו החדשה של מתן פילרמן, והפעם מתן יוצא למסע אחר הכדור. איזה כדור? כדור המונדיאל. להתראות. אנחנו תמיד מדברים על השחקנים, המאמנים, השופטים והאוהדים, אבל יש משהו נוסף שבלעדיו אי אפשר לשחק. הכדור. הנרי חאלה הוא שמו של הכדור הרשמי של מונדיאל 2022 בקטר, פירוש השם הוא המסע. לפי פיפה, הנרי חאלה הוא הכדור שאף באוויר במהירות הגדולה ביותר אי פעם. הנרי חאלה גם עשה היסטוריה בתור הכדור הראשון שיוצר באמצעות דבק וצבעים שמבוססים על מים והוא כדור ידידותי לסביבה. גרטה טונברג תהיה גאה בכדור הזה. הכדורים בעבר עוררו חילוקי דעות ועשו כותרות לאו דווקא חיוביות. הכדור של מונדיאל 62 בצ'ילה נטה לעלות במשקל בגלל הרטיבות שספג, ואילו זה של מונדיאל 2002 ביפן וקוריאה היה קל מדי. אבל הכדור הכי שנוי במחלוקת היה הג'בולני, הכדור הרשמי של מונדיאל 2010 בדרום אפריקה. הג'בולני היה כדור עגול במיוחד ונטה לעוף ולהסתובב, וברזילאי ג'וליו סזר אמר עליו, זה כמו כדור שקונים בסופרמרקט. ואילו ג'י ג'י בופון סיכם במילה אחת, בושה. כבר המונדיאל הראשון שנערך ב-1930 היה הכדור במרכז הדרמה. במשחק הגמר בין ארגנטינה לאורוגוואי הגיעו שתי הנבחרות להסכמה, שבמחצית הראשונה ישחקו עם כדור ארגנטינאי, ובשנייה עם כדור של אורוגוואי. אגב, את המחצית הראשונה סיימו ארגנטינאים ביתרון 2-1, אבל במחצית השנייה עם הכדור המקומי שהיה גדול וכבד יותר, הפכה אורוגוואי את התוצאה וניצחה 4-2. הכדורים בעבר היו בצבע חום, אבל שהחלו לשדר את המשחקים בטלוויזיה, התקשו הצופים לעקוב אחרי הכדור, ולכן במונדיאל 1970 הושק כדור חדש בצבעי שחור לבן. הכדור נקרא טלסטאר, הורכב מ-32 פאנלים שחורים ולבנים, והוא האף טיפוס לכדורים שאנחנו מכירים היום. הטלסטאר גם היה הכדור הרשמי הראשון של המונדיאל, ומאז ועד היום לכל טורניר יש כדור משלו, עם שם ועם עיצוב מיוחד. רוב הכדורים מיוצרים דווקא בפקיסטן, שלמרבה האירוניה מעולם לא הפילה למונדיאל. בתוך הכדורים נמצאים חיישנים שמעבירים מידע בזמן אמת לצוות עבר. לפני מספר ימים נחשף לראשונה אל חילם, שפירושו החלום. הכדור שבו ישחקו בגמר המונדיאל. אל חילם יגשים את החלום לנבחרת הזוכה, בשביל המפסידים הוא יהיה חלום בלהות. אז בפעם הבאה שאתם צופים במשחק, תזכרו, לכל כדור יש שם שנתנו לו רב בפיפה, ובלעדיו כל זה לא היה קורה.